ככה, אני מקליטה לכם. יש לי כאן דוח קטן קטן וחמוד שיש לו שתי שדות. אחד שם העובד ואחד נסתר ימי עבודה. יעקב יצא לחופשה, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, ורותי יצא לחופשה. אוקיי? אני מסמנת את הנתונים שלי, ועכשיו אני רוצה, לעשות סיכום ביניים, נכון? נתונים, מיינתי לפי שם, נכון? ממוין לפי שם העובד, ואחרי שמיינתי לפי שם העובד, אני עוברת לסיכום ביניים, ואני אומרת לו, על כל שינוי בשם העובד, תעשה לי סך הכל סכום של מספר ימי עבודה. אישור, מה קיבלתי? קיבלתי ככה, יעקב יצא סך הכל ל 64 ימי חופשה, ורותי יצא 72, סך הכל ימי עבודה ביחד 136. יש? כן. מסמנת, מבקשת סיכום ביניים ו אסר הכל. הסרתי הכל. עכשיו בצורה הרבה יותר פשוטה, אני מסמנת את הנתונים שלי. אני בכוונה ממיינת אותם רק באמת סתם לפי מספר ימי עבודה. ואז, לא, זה לא ישנה לי את השמות, כי סימנתי את הכל. נכון, עכשיו יש לי בלגן, יש לי יעקב ורותי ויעקב ורותי. אם הייתי רוצה לעשות סיכום ביניים, הייתי חייבת קודם כל למיין. נכון? כי אז הוא יפריד לי כל סיכום ביניים לשם אחר, כל פעם ששם יתחלף. מסמנת את הנתונים. הפעם אני הולכת ללשונית או שפה, ומבקשת ממנו פיבוט טייבל. בפיבוט טייבל, שואל אותי, האם לקחת את כל הנתונים, מצוין. האם לפתוח את זה בגיליון עבודה חדש, מצוין. קליק אחד לאישור. כשפתחתי את אישור, הוא נפתח לי גיליון נוסף, ובגיליון הנוסף יש לי כאן מצד שמאל, את כל השדות שאיתם אני יכולה לבקש בקשות, וכאן אני יכולה לגרור אותם לפי עמודות או שורות. איך אני רוצה לראות את זה? האם בתוך עמודות או בשורות, ואיזה ערכים אני רוצה לחשב. אני בהתחלה לוקחת את שם העובד, אני רוצה לראות אותו בשורה, אוקיי? אחר כך אני רוצה את מספר ימי העבודה לראות כערך. מה קיבלתי? מה שעשיתי קודם, את המיון והסיכום ביניים, אני מקבלת כאן. יעקב סך הכל 64, רותי סך הכל 72, וסך הכל כולל ימי החופשה של כולם 136. האם אני יכולה לשחק עכשיו ולהעביר לדוגמה את שם העובד לעמודות? כן, מחלון לחלון. אני אגיד לכם שלפעמים אנחנו נקבל תצוגות שוואלה לא חשבנו עליהם, פתאום רק באמצעות הגרירה. עכשיו את כל העבודה של מיון וסיכום ביניים בטבלאות כמובן גדולות יותר חסכנו.